Ja, okay. Thank you.
וואו, אחי. גוד, טוב? Very good. וואלה, הספיק לי, אחי. אתה מופל או מה שאתה יודע? הספיק לי. סטרובו סכין, יש איזה בירו. כבר אין לך יותר מדי מה לראות, אתה רואה הכל כל הזמן. אונליין ברוין, דייתי פז'אוסטה. Дайте онлайн бронь, еще раз говорю. Спасибо. Давайте. Thank you. Bye, guys. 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 Bye